ומסתבר לנו שנפצענו. עכשיו אנחנו מנועים מלעשות כושר כמה חודשים. לדעתי יש יחס ישר בין רמת ההתלהבות שלנו לחומרת הפציעה. ולמה? כי ככל שאנחנו יותר מתלהבים, אנחנו פחות נזהרים. ככל שאנחנו יותר משולהבים לרוץ על ההליכון ולשרוף קלוריות, כך יש לנו פחות חשק לבזבז זמן על חימום ומתיחות. והתוצאה? פציעות ספורט. אחד מהאזורים הנפגעים ביותר בגוף הוא הקרסול, ולכן היום אימון ספציפי לכפות הרגליים שיפחית את הפציעות באזור המאוד רגיש הזה. אנחנו מתחילים. בריאות 10, בוקר טוב. היום במרכז התוכנית אנחנו מדברים על ניוון שרירים, או בשם המדויק ALS, המחלה שמשתלטת לאט לאט על הגוף כולו, אבל לא על התודעה. האם ניתן לעצור את התקדמות המחלה? האם בעתיד נדע לרפא אותה? בועז ישעיהו, הקיסר הצהוב, יספר לנו על הדרך הסינית להרזיה, מה שנקרא אם לא עכשיו, אתם יודעים כבר יוני, מתי. דוקטור עופר כספי יסביר לנו מה יכול להסתתר מאחורי גלי חום, סימפטום שמופיע אצל רבים מאיתנו, בעיקר רבות מאיתנו, אבל לא תמיד קשור לגיל המעבר. וגם דוקטור דנה פלורנטין עונה לשאלות שאתם מפנים אלינו מהבית. אם אתם רוצים לשאול שאלות, הנה זה בא, כתובת המייל שלנו ומספר הפקס עולים על המסך ומחכים רק לכם. ואת התוכנית אנחנו פותחים, כמו שהבטחתי ואמרתי, עם כפות הרגליים. בואו נגיד שלום לדוקטור רונית גליל מוסברג, שלום לך. ושלום אורי לאוגומר. שלום רב. אז כמו שהקדמתי ואמרתי, אחת מפציעות הספורט השכיחות ביותר היא פציעה בקרסול. אורי לאוגומר הוא מאמן כושר שהגיע אלינו הבוקר עם בשורה שלי נשמעת מאוד מאוד הגיונית, שכמו כל איבר מאומן ומחומם, אם נאמן את כף הרגל עצמה, נפחית את כמות הפציעות. אחלה, איך מאמנים את כף הרגל? את זה אנחנו צריכים לשמוע וללמוד. מה שלומך? תודה רבה. אתה מסכים איתי עם הקביעה שפציעות כף הרגל הן מהשכיחות ביותר? אכן כך, מחקר שנערך בגרמניה בתחילת שנות ה-2000 מצא שמכל פציעות הספורט, אחוז של פציעות הקרסול וכף רגל נע בין 15 ל-45%. זה המון, רק של האיבר המופלא הזה. ולכן הגיוני שנצטרך לאמן ולחזקו. מה כל כך שביר, מה כל כך פרג'ילי באיבר הזה? כף הרגל מורכבת מ-26 עצמות. שמחוברות ביניהם במפרקים, רצועות, כ-15 גידים עוברים בכף רגל. מטבע הדברים, כף הרגל, האיבר המופלא הזה, נושא את כל משקל גופנו. צריך לתפקד, גם צריך לשמור את היציבות של הגוף, את היציבה של הגוף שיווי משקל, וגם כמובן להמשיך את התפקוד הנורמלי שלנו, בטח גם בפעילויות ספורטיביות שאנחנו עושים. מהן הפציעות השכיחות? השכיחות ביותר הן קרסול, פציעות קרסול, אבל גם אנחנו נפגשים בפציעות או בדלקות גידים, דורבן, אלה בעיקר הפציעות השכיחות בכף הרגל. אבל קרסול זה האזור הרגיש ביותר. אז מה אנחנו בעצם מנסים להשיג באימון לכף הרגל? בעצם, אם נתייחס לאימון... חימום של המקום בעצם? או יותר מזה? לא, גם חימום, אבל חימום הוא חלק מהכנה של הגוף לפעילויות שאנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים גם לאמן את כף הרגל בדיוק כמו שאנחנו מאמנים כל איבר אחר בגוף. והאימון אמור להתייחס לשני פרמטרים. אחד בחיזוק השרירי ושניים בהיבט התפקודי. ובשני הפרמטרים האלה חשוב להקפיד על זה. זה איבר שדי נשכח בחדרי הכושר, נהוג או שכיח לעשות את העליות על קצות אצבעות, על הגבהה, אבל שוכחים לאמן את החלק הקדמי של כף הרגל, או מכל מיני סיבות, בעיקר בגלל מחסור בציוד וגם בגלל חוסר מודעות. אני יכולה להגיד לך בתור מישהי שרקדה הרבה שנים, שהיום שאני נמצאת בחדר כושר ואני בתוך נעל ספורט שנורא קשה להזיז את כף הרגל בפנים, איך אפשר בכלל לאמן משהו שהוא כל כך מקובע? אז קודם כל אפשר. אפשר גם עם הנעל, בהחלט, אבל צריך גם לאמן את כף הרגל ללא נעל, גם ביחפים. יחפים. בהחלט, מפני שזה משפר את התחושה, את הריספטורים, את הסנסורים שנמצאים במגע ומעבירים מידע אל המוח, ואחר כך מחזירים את זה לתיקון. אז בהחלט חשוב לעשות את זה. אני מאמן על ספוגים,
על מה שנקרא סביבה לא יציבה, שמייצרת גירוי גם של שיווי משקל וגם של כל השרירים המייצבים את כף הרגל. זה באמת בהיבט של התפקודי, בחלק התפקודי של כף הרגל. סביבה לא יציבה הכוונה? כשאתה מאמן את זה לסביבה לא יציבה, מה זה אומר? ספוגים, חצאי כדור, קרש איזון, כל דבר שמייצר תנועה לא יציבה והצורך שמגרה, ומייצר צורך לגרות את הגוף, לייצב את האיבר הזה, או את השיווי משקל. בואו נדגים גם כמה תרגילים. אני אשתמש שני מוצרים. האחד ספוג פשוט, שגננים משתמשים בו. גננים? גננים. גננים של גינה או גננים בגן? כן, כאשר הם יורדים על ברכיהם לנקש עשבים. אבל הספוגים האלה יכולים לבוא בעובעים שונים ובצמיגויות שונות, ולכן הם עשויים לעזור או מייצרים את הסביבה הלא יציבה הזו. בוא נפנה לך מקום. כן. מה אתה רוצה שאני אעשה עם זה? עמידה על רגל אחת. עם עקבים זה בסדר? עם עקבים זה פחות בסדר, עדיף ללא עקבים. אוקיי. הגובה האמיתי נחשף. בסדר? אוקיי, נעליים הורדנו, מה עכשיו? עכשיו, את עומדת על הספוג. כן. ועומדת על רגל אחת. כלומר, רגל שנייה את מרימה, בדיוק. עכשיו, אוטומטית, ברגע שהרמת את הרגל, כל הגוף שלך נכנס ליציבות, העומס הוא על כף הרגל לייצב אותך. אם נסתכל על כף הרגל, ואם יצלמו אותה, אנחנו נראה שאת כל הכף רגל מנגנת. נכון. כל הגידים מנגנים בכדי לייצר את היציבות הזאת של הכף רגל. אני כבר עובדת, מאוד קשה. אמת, אמת. ויש פה תהליך של שיווי משקל. אם נוסיף לזה, אפשר כמובן להעלות את הקושי של התרגיל על ידי או העלאת צמיגות אנחנו נדבר, את תוכלה ככה להישאר פה, בערך שעה נדבר. את הצמיגות של הספוג, ואז יעלה את הקושי של חוסר היציבות. אפשרי גם לעשות תנועה של הרגל השנייה, של הרחקה של רגל ימין, הצידה, בדיוק, פשוט הרחקות. מה, כאלה? בדיוק, וזה ייצור דינמיקה קצת יותר קשה לרגל עליה את עומדת, וזה כלי פשוט שאפשר לעשות אותו, לאמן איתו.